הדרכה קצרה למשתמשי אנדרואיד לגבי הקבצים ששלחתי לכם לקראת הסדנה. אז קודם כל קיבלתם 4 קבצים במייל, אלה בעצם הכישורים שאתם רואים כאשר אתם נכנסים למייל. 2 הקבצים האחרונים הם בעצם קבצי PDF. הקובץ הראשון בעצם הוא קובץ שבו אתם יכולים לרשום את הרעיונות לסרטונים שלכם. הקובץ השני הוא בעצם מעין תבנית שבה אתם יכולים לכתוב תסריטים לסרטונים שלכם. אני ממליץ לכם את 2 הקבצים האלה, להוריד אותם בעצם למחשב שלכם, להדפיס אותם ולמלא אותם ידנית. 2 הקבצים הנוספים זה בעצם קבצי וידאו. במהלך הסדנה אנחנו בעצם נתרגל עריכה של סרטון. אז הקובץ הראשון זה בעצם סרטון ההדגמה שבו אני אשתמש, הקובץ השני הוא הכותרת המונפשת שבה אני אשתמש. כדי להוריד אותם למכשיר הטלפון שלכם, כי אנחנו נערוך אותם על הטלפון, אז כל מה שצריך לעשות זה בעצם להיכנס לקישור, לפתוח את הדרייב, ללחוץ על 3 נקודות כאן בפינה למעלה, וללחוץ על לחצן ההורדה, וזה בעצם יוריד את הסרטון למכשיר הטלפון שלכם, ותוכלו להשתמש בו אחר כך במהלך הסדנה.